יום אחד התעוררי ותביני שהיית שנתיים בצבא ולא תרמת כלום. לא טבעת חותם. אז הנה, ההזדמנות שלך לתת תרומה קטנה לצה"ל. מצוין. בא לי למות. רוצה שאני אסחוב לך את התיק? זה לא יעזור. כבד לי בנשמה. מה זה אומר עוברת לקריה? שלחת מכתבים. למי? לקב"ן, לאגף תשרשי, להיות חיילים במטכ"ל, האמת גם לרמטכ"ל. מה? נכון, זוהר, בסוף שלחנו לו. לרמטכ"ל? כן. כן, נראה לי שכן. אם את רוצה רומנטיקה, צריכה קודם להיפטר מבטולים. צור שאני אורה. רציניים פה בהבטחה, אתם יודעות איך קוראים לשלישות בבסיס הזה? שלישוק. איך תמיד קוראים לשלישות בכל בסיס? לא לשלישות שלי, לא הגופתי! את אשכרה לא יודעת מה אנחנו עושות פה. זה לא שמישהו פה עושה פח הרבה. לא! שוברתי סיולה! די, תמי! בדחיפה, נו! אז אנחנו הפקידות עשינו את הטעות, אני. עושה רושם שטעויות לא חסר פה. אבל מי שנמצא שם זה השין גימל. אוקיי.